קיוטו מספרת סיפור אחר בכל פינה. מקדשים בני מאות שנים, רחובות מסורתיים ורגעים קטנים של יפן האמיתית. היום הרביעי של הטיול, אנחנו בקיוטו, קר וגשום עם סיכוי לשלג, אבל כל זה לא יעצור אותנו, ואנחנו נצא לחקור אותה, בעיקר את אזור המרכז, אז בואו נצא לדרך. הבוקר מתחיל ברחובות השקטים של קיוטו. האוויר קריר, קודם קפה. הבוקר לא היינו צריכים לחפש הרבה, כי המלון החביב שלנו מספק לאורחיו ארוחת בוקר בסיסית. התחנה הראשונה שלנו היא טירת ניז'ו במרכז העיר. קיוטו היא עיר קצת שונה מאוסקה וטוקיו. לרוב תראו בתי עץ עתיקים בבנייה נמוכה, ותאריכו את הקטורת שניסית מהמקדשים הסמוכים. בכל פנייה אפשר למצוא פינה נסתרת, איזה גן שקט, בית תה מסורתי, או חנות קטנה שמוכרת ממתקים יפנים בעבודת יד. כאן אין לאן למהר, רק לספוג את האווירה ולתת לעיר להוביל אותך. טירת ניז'ו נבנתה במאה ה-17 כמקום משכנו של השוגון הראשון של תקופת אדו, טוקוגאווה איייאסו. הטירה מספקת מבט מרתק אל התקופה הפאודלית של יפן, והגנים שמסביב ממש מוסיפים לאווירה. כניסה רגילה תעלה 1,300 ין, כ-30 שקלים. לא רחוק מטירת ניז'ו נמצא אחד המקומות הנעימים והפסטורליים ביותר בעיר. בלב קיוטו, מוקפים בחומות העבר, נמצאים הגנים הקיסריים, מרחב של שקט ושלווה בתוך העיר ההיסטורית. השבילים הרחבים, בריכות המים וגשרי העץ יוצרים נוף שמשתנה עם עונות השנה. בעבר, רק בני האצולה יכלו להיכנס לכאן, והיום כל אחד יכול לטייל ולחוות את ההיסטוריה. את הטיול בקיוטו תוכלו לחלק לאזורים, ולטייל כל יום באזור אחר. כך תחסכו זמן על נסיעות ומעברים מיותרים. כך לדוגמה, אתמול ביקרנו בדרום העיר קיוטו עם מקדש פושימי אינארי ונארה, היום אנחנו במרכז העיר עם טירת ניז'ו והגנים הקיסריים, ומחר אנחנו... את זה כבר תגלו בהמשך הפרק. ההתניידות בעיר קיוטו גם היא יחסית פשוטה. ישנם אוטובוסים כמעט לכל מקום בעיר, ושני קווי רכבת תחתית לאורכה ולרוחבה. ועכשיו, אחרי כל ההליכה, הגיע הזמן לארוחת הצהריים. נכנסנו לקורה סושי, רשת סושיות על מסוע עם סניפים בטוקיו, קיוטו ואוסקה, ולא תאמינו כמה זול לשם. גם כאן התשלום נקבע על פי מספר הצלחות וצבעם, כאשר צלחת עם זוג ניגירי תעלה בין 150 ל-300 ין, כ4 שקלים עד 8 שקלים. ובקורה סושי, על כל 5 צלחות שתכניסו למערכת, תקבלו סיכוי לזכות בפרס קטן. טעים, מהיר וכיפי. כעת אנחנו בנישיקי מרקט, הלב הפועם של קיוטו הקולינרית. נישיקי הוא שוק בין יותר מ-400 שנה, שמשלב בין מסורת לטעמים ייחודיים. לאורך הרחוב הראשי תמצאו מאות דוכנים וחנויות קטנות, כל אחת מתמחה במשהו אחר, החל מסושי טרי ומאכלי ים, דרך ירקות כבושים בעבודת יד, ועד לקינוחים יפנים מסורתיים. אבל זה לא סתם מקום לקניות, זה מקום שאפשר לחוות בו את התרבות היפנית דרך האוכל. בדוכן אחד תמצאו תמנון מנמולה בביצת סלב, בשני טופו רך כמו ענן, ובשלישי שיפודי הקיטורי לוהטים הישר מהגריל. תוכלו לראות בעלי חנויות שמכינים מוצרים בדיוק כמו שהמשפחה שלהם עשתה במשך דורות, ולפעמים אפילו לתת ביס במשהו שלא הכרתם קודם. נישיקי מרקט הוא לא רק שוק, הוא מסע בין טעמים. ההיסטוריה והסיפורים הקטנים של יפן מופיעים כאן בכל פינה. כאן כל ביס הוא חוויה חדשה וכל סמטה מובילה להפתעה. אם אתם רוצים לגלות את קיוטו דרך הצלחת, זה המקום להתחיל. המשכנו להסתובב קצת בשוק, עשינו עוד קניות וטעמנו סאקה מקומי, ומבלי ששמנו לב, הגיעה השעה לארוחת הערב. בדרך למלון ערכנו משהו טוב וגילינו מסעדה קטנה ומשפחתית המגישה גיוזה, טקויאקי, בירה מהחבית ועוד שלל דברים טובים. השירות היה חם ואדיב כמיטב המסורת היפנית, ומרבית הפריטים בתפריט היו מתחת ל10 שקלים. וכך, על בטן מלאה ומלא הרפתקאות מהיום, חזרנו למלון כדי להתארגן ולהתאושש לקראת היום הבא.
בוקר חדש עולה על קיוטו, והיום אנחנו מבקרים במזרח העיר. נראה שורה של מקדשים עוצרי נשימה ונחקור את התרבות היפנית לעומקה. אחת הדרכים היעילות ביותר לטייל בקיוטו היא באמצעות אוטובוסים, המגיעים בתדירות נוחה ומכסים כמעט את כל העיר. תוכלו לקבץ את רוב או כל האטרקציות שלכם באותו יום, לנסוע לאזור באמצעות אוטובוס ומשם להתהלך רגלית בין כל האטרקציות. האתר הראשון שנבקר היום הוא גינקקוג'י, מקדש הכסף, שבניגוד למקבילו מקדש הזהב, ציפויו לא הושלם ועל כן הוא נותר בצבעו הטבעי. הדרך אל המקדש מזכירה במעט את דרך הנקסנדו שבמרכז יפן, עם אווירה כפרית וחנויות מסורתיות. גינקקוג'י נבנה במאה ה-15 ובמשך השנים הפך למקדש בודהיסטי. מה שמיוחד כאן הם לא רק המבנים ההיסטוריים, אלא גם גני הזן המרהיבים. גן החול הלבן המסודר בצורה מושלמת, והגן היפני המשלב מים, אבנים והמון תחב, שגם הוא מסודר ומתוחזק בצורה מושלמת. ההליכה בשבילי המקדש מרגישה כמו מסע בזמן, רחוק מהרעש של העיר. תוכלו ליהנות מתצפית מושלמת על העיר קיוטו, או ליהנות מהאגמים השלווים שבסמוך להיכל הראשי. ולאלו מכן שחפצים במזכרת מהמקדש, תוכלו להיכנס למרכז המבקרים ולרכוש לעצמכם ענף או גזע עץ שנשתמר במשך מאות שנים בעבור סכום צנוע של 1,100,000 ין, כ-25,000 שקלים. אז אחרי ביקור מושלם במקדש גינקקוג'י, המשכנו דרומה על דרך הפילוסופרים, אל עבר היעד הבא שלנו. מקדש אייקנדו, שם עצרנו לזמן קצר כדי להתפעל מצבעי השלכת, ולאחר מכן המשכנו במסלול כדי להגיע למקדש ננזנג'י, שעניין אותנו מעט יותר. מקדש ננזנג'י הוא אחד מהמקדשים החשובים והמרשימים ביותר של קיוטו, עם היסטוריה שמתחילה עוד במאה ה-13. הוא נבנה במקור כווילה קיסרית, אך בהמשך הפך לאחד המקדשים המרכזיים של זרם הזן ביפן. עוד כשנכנסים פנימה, שער סנמונאצו מקבל את פני המבקרים. זהו מבנה עץ מרשים בגובה של מעל 20 מטרים, שנבנה במאה ה-17 לזכר הסמוראים שנפלו בקרב. ניתן לעלות למעלה וליהנות מתצפית מדהימה על קיוטו. בתוך מתחם המקדש תמצאו מבנים מסורתיים, מסדרונות עץ ארוכים וגנים יפנים מלאי שלווה. אחד הגנים היפים כאן הוא גן הזן של מקדש הוג'ו, המדגיש את הפשטות וההרמוניה של הזן. אבל האלמנט הכי מפתיע כאן הוא אמת המים העתיקה, מבנה לבנים בסגנון מערבי שנבנה בתקופת מייג'י כדי להעביר מים לאוסקה. זה שילוב מפתיע בין ישן לחדש שמוסיף למקדש עוד רובד ייחודי. המקדש הבא ברשימה שלנו הוא מקדש היאן, מקדש השלום. הוא נבנה לציון 1,100 שנים להקמת העיר קיוטו כבירת יפן, ומוקדש לאורחותיהם של הקיסרים הראשונים ששלטו בו. כבר מרחוק תוכלו לראות את שערי הטורי הענקיים המתנסים לגובה של 24 מטרים ומובילים לכניסה למקדש. מעבר לשער מחכה רחבה עצומה עם מבנים מסורתיים בצבעי אדום, ירוק ולבן, המדמים את הארמון הקיסרי העתיק של קיוטו מתקופת היאן. והיום מתמזל מזלנו, ברחבת הכניסה למקדש התרחש שוק פשפשים מרתק עם מציאות יפניות שפשוט היינו חייבים לחקור. ומשם, אתם בטח כבר מנחשים, המשכנו אל עבר המקדש הבא שלנו. כן, זה יום כזה של מקדשים. עזבנו את מקדש השלום אל עבר פארק מוריאמה, שם זכינו בתצפית מעולה על מקדש יסאקה. אמנם לא יכולנו להישאר הרבה זמן כי השמש כבר התחילה לשקוע, אבל בהחלט נהנינו מבריכות הדגים ומהאווירה הקוסמית של המקדש הזה. בגדול, התכנון היה לראות את השקיעה מהמקדש האהוב עלינו בקיוטו, מקדש קיו מיזודרה, אבל כל היום התאחר לנו בגלל שנשארנו קצת יותר מדי זמן בכל מקדש. בשארית כוחותינו עשינו את דרכנו במעלה השבילים והמדרגות אל עבר מקדש המרפסות שנמצא גבוה בערים, בתקווה להספיק ולראות כמה רגעים קסומים בשקיעה.
וזהו קיומיזודרה, המקדש האחרון שלנו להיום. מכאן נותר לנו רק להחליט על ארוחת ערב לפני החזרה למלון, ומחר המסע המופלא שלנו ביפן ממשיך.